אתה המזל שלי בחיים. מאז שראיתי אותך פעם הראשונה, הצלחת להיכנס בלב שלי. הייתי אז בת 18, ובערך מאז שהייתי בת 19, אתה החבר הכי טוב שלי ואתה האהוב שלי. אתה אוהב ומעריך מאוד את הילדים והנכדים שלנו. כאשר עבדת, תמיד היית ידוע בסמכות שלך, וכולם בסביבתך היו מעריכים אותך. עד היום הם שומרים קשר איתך. אני מאחלת לך בריאות ואושר ושמחת חיים, ואני מאחלת לנו להמשיך לנהל את החיים שלנו אותו דבר כמו עד עכשיו, עד כמה שניתן. מזל טוב. אבא שלי בן 8. ברוך השם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אבא חזק וחכם, אבא אוהב ומקשיב, אבא מבין ומאתגר, אבא שאת הכל פותר. אבל מעל הכל תמיד תהיה האבא שלי. אוהב אותך מאוד ומאחל לנו עוד הרבה שנים טובות ומאושרות. מזל טוב ויום הולדת שמח. וואו, אתה כבר בן 80, תשלים 8 עשורים. שתזכה לחיים ולאריכות ימים, ושתחיה עד 120. שתזכה לנחת ואושר, כי תכף אני אתן לך דבר כזה. שתזכה לנחת ואושר, כמו שאני אתן לך עכשיו. זה הבא שלו יותר לא. הנה פה אנו חוגגים. שומר אותה לגיל 90. רגע, סבא לא שומע, דברי לסבא. הנה פה אנו חוגגים לך יום הולדת ואנו שמחים. את העשור השמיני אתה חוגג, ואף פעם לא טועה, אפילו לא בשוגג. אתה תמיד משמח את כולם, ואתה הסבא הכי טוב בעולם. איזה כיף שאתה סבנו, אתה ממש מעלה את מצב אצלנו. ראיתם? מה? אתה באמת מלך, מוכיח לכולם ש80 זה רק מספר. אחרי קריירה מרשימה בה יצרת לכל המדינה חלב, ניהלת אנשים והכנסת חידושים. עזרת לנו המון, כמובן עם בלה וגידול הילדים. תמיד נכון לעזור, לא משנה במה. אתה באמת דוגמה ומופת לאיך שאדם צריך להיות. מאחלים לך שנים רבות של גדוד ונחת לסילה של בלה היקרה, בהמון אהבה. אני איך הזמן רץ, בדיוק כמוך שאנחנו צריכים להתרב. במהלך השנים תמיד היית הצריח להישען עליו שעומד יציב ומשאיר סתם. שלצדך המלכה, אף לחלל, אתה המלך, ולכן לא קשה אפילו לא מעט. כשכולם אתה מכריע, שח חמת. לא רגע, שמעתי שורה. שלצדך המלכה, אף לחלל, ועדיין נשאר צנוע קרוב ליד. אתה המלך, ולכן לא קשה אפילו לא מעט, שמעתי לי מזל טוב ביום הולדתך ה-80. סוף סוף מותר לך לשתות אלכוהול. אתה התבלבלתי בגיל. סבוס היקר שלי, אתה אדם כל כך מדהים, ודמות השראה עבורי, יש לך את הלב הכי טוב בעולם. תודה שאתה מחווה עבורי, דוגמה לאיזה אדם אני רוצה לגלות. אדם ישר שעובד קשה להשיג את מה שהוא רוצה, פועל מעל ומעבר, אבל מי שחשוב לך, סקרן, אקטיבי, ומה שחשוב לך בדקות יתרה, בעל רוח חיים ושמחת חיים שלא נגמרת. תודה על הכל שאתה עושה עבורי ועבור כל המשפחה. אני כל כך מעריכה את זה ומודה לך. זה לא ברור מאליו, כל פעם שאתה מסיע, מתקשר, בודק דברים שאכפת לך. אתה מאוד חשוב לי ואני אוהבת אותך הכי בעולם.
אני חושבת עליך ועל סבתא פה המון, ורק רוצה לעשות אתכם מאושרים וגאים. אני מאחל לך בריאות, הרבה נחת מכולם, לקום כל בוקר עם שמחה, בלב וסיפור כמובן, הרבה ריקודים, משחקים, בישולים ושטויות, וסבתא לכל המשפחה. אני אוהבת אותך מכל הלב שלי, המון מזל טוב, סבוש. השנים עוברים, כמעט לא מרגישים, ביום אחד מתעוררים, וואו, הגעתי ל-80. אל תחשבו שזה כל כך פשוט. קודם עוברים בגן, אם יש, שאחרי זה לבית ספר מספר 5. ובגיל 10, הדוד שלי מילו לקח אותי למשחקי ספורט, כדורגל, אופנועים, ואז הבנתי שזה מה שצריכים לעשות עם הילדים והנכדים. מסיימים את התיכון ועוברים לטכניון, ואז למזלי, שם בטכניון, בגלץ, ביד דנובה, פגשתי את בלה, שבבית הכנסת בגלץ, למזלי הסכימה להיות אשתי. משם התגלגלנו לסוצ'מה הרחוקה, ושם קיבלנו במתנה את אלי וענת, שתי ילדים חמודים, שאיתם עד היום אנחנו מאושרים. מטעמי ציונות, אנחנו כבר 50 שנה בארץ ישראל עם כל המשפחה, וצריכים לא לשכוח דבר חשוב, שמה שנותן טעם טוב לחיים אלו הנכדים שכל הזמן גדלים ואנחנו מזדקנים. ההורים שלי, סבינה וברנד, אהבו אותי מאוד, אבל אני הייתי ילד אחיד להורים. אבל כל החיים ישנה בת דודה אחת, מלניה, שהיא אחות בשבילי. תודה לילדים שלנו, אלי וענת, תודה לבני הזוג שלהם, צעילה וליאור, תודה למלניה ויוסי, תודה לנכדים, ישי, מאיה, אוריה ודריה, תודה ענקית לאשתי בלה שהצליחה לתמוך בי כדי שנמשיך להיות חיים מאושרים. היית צריך? ביחד
בשמחה ובאושר,